חברה שלו, רקדנית מחוננת. הוא היה נינג'ה ישראל, הוא חזק בצורה בלתי רגילה, והוא חבר טוב מאוד שלי של שנים. יוגב מלכה! אח שלי, יקר. שכחתי להגיד גם רקדן, כי אני זוכר את העונה שלך באמת אחרת. רקדן, יש לך את עצמת הגן. רקע במחבט יש לנו? יש, כאילו, מה זה יש? שיחקתי טניס מחברים כזה כמה פעמים. אוקיי, אז פאדל פעם אחת. פאדל פעם אחת, החזקת מחבט פאדל. החזקתי מחבט פאדל, זה מוזר כי זה קצר יותר. נכון, זה קצר יותר. כאילו, אתה פספס את הכדור בהתחלה. צריכים לפגוע באמצע, והרבה גם פה יש תנועה. כן. ואנחנו נעבוד טיפה על תנועה, חבטות בסיסיות פה עם בקן. יאללה, מעניין. ואז נתחיל ככה לקשקש, סבבה? יאללה. ימני או שמאלי? ימני. רצועות ביטחון, נהדק. תכלס למה רצועות ביטחון? אתה יודע, נכון, זה ספורט פיזי, צריך לתת פצצה אחי, ואם המחבט אף ונכנס מישהו בפנים, כי אתה שובר את השיניים, אתה מבין? כן, מה עשה? יש לנו שתי חבטות בסיסיות, אני אנסה לא להכניס לי להיריון, אוקיי? שים לב, יש לנו לחבות סיגר עם רגל שמאל, אוקיי, פתחנו, אוקיי? תמיד אנחנו עושים את זה בפורן, יוצאים מקביל לזכוכית, מקבילים, פוגשים לפני הגוף את הכדור, באזור הזה, מעבירים משקל עם רגל ימין, חוזרים תמיד בצעדי רדיפה. תן לי פנטומים עם המכה אחת, הרפק לא גבוה. טאטה, בדיוק. מהמם, זאת החבטה. טוב מאוד, אחי. יש. תן לי עוד אחד. אחי, אין יותר מדי מה לעבוד איתך טכניקה, יש לך את זה? טוב, עושים כדורים ומתחילים. יאללה. סבבה? Let's go. התמרצתי לשאול אותך, אתה מאושר? הכי מאושר בעולם, אחי. אתה נראה כזה, אחי. אתה יודע, בדיוק. בדיוק אתמול, היה לי את היום הולדת, וג'וליה מן הסתם בחזרות לגמר, היא כאילו היום הגמר. אז לא היה לה כמעט זמן איתי. פתאום הייתי כל היום לבד, ובהתחלה הייתי קצת כזה בבאסה בתוך כל הסיטואציה, אבל אז פתאום נתתי לעצמי איזה סתירת התעוררות, אמרתי איזה כיף החיים שלי, שגם כשאני לבד עדיין, יש לי כל כך הרבה דברים טובים להודות עליהם, ואתה יודע, זה הכי קל לי פה למראה השחורה הזאת, אבל יש לי משפחה מדהימה, יש לי בת זוג הכי מדהימה בעולם, אני עושה את מה שאני אוהב, אני מתפרנס יפה. יש לי רק דברים טובים להודות עליהם, במיוחד בתקופה הזויה הזאת, אחי, שקורים כל כך הרבה דברים נוראים. ממש, כל אחד שקוע בסבל הפנימי שלו, אבל אנשים מצליחים להבין שיש סבל כל כך הרבה יותר גדול בחוץ, שהסבל הפנימי שלנו אין לו משמעות כמעט. אין לו משמעות. טוב, אחי. תמיד. קצת נגענו ברגש, אבל בסוף באנו לעשות תחרות. נעשה תחרות טניס, ואחרי זה נעשה תחרות מתח. אוקיי, אני אוהב את זה. אני אסביר לך מה אנחנו עושים ואיך אני משלב את זה. תן לי שנייה להריץ את זה בראש. כמה עשית שלך במתח? עשיתי את זה בצבא לפני איזה 5 שנים, וזה היה 97. וואו. לא 100, 97, אחי. אז תקשיב מה נעשה. נצלשתי במתח. עשיתי שלי במתח הוא 25, שזה בערך רבע מ-97. אוקיי. אוקיי? ואני מעריך שאני גם קצת... אני פי הרבה יותר טוב ממך בפאדל. משהו כזה. משהו כזה. אז יש פה התערבות שוויונית. אנחנו נעשה את הפינה של עמי. אוקיי, יש כאן 12 קונוסים. אוקיי, אהבתי. בסוף הפינה נראה כמה קונוסים הפלת, ואז אני צריך להפיל פי 4 ממך. זה מה שאני צריך לעשות? כן, אתה צריך להפיל קונוסים. אוקיי. סבבה? סוף הזה אנחנו סופרים. הפלת 3, אני צריך 12. הפלת 2, אני צריך 8. כאילו לא מספיק לפגוע, להפיל. בדיוק. ואז, בהפרשים, אנחנו נראה בכמה אני פי ממך וכמה אתה פי ממני. אדיר. סבבה? נכניס תחרות. יוגב, יש לך סל שלם, 70 כדורים להפיל כמה שיותר קונוסים. הכנסנו גם כאן עוד מימד של תחרות ביני לבינך, אחרי זה נהיה במתח. אני מציג לכם שאלות תוך כדי, אני מסכים לך להעתיק לי גם במתח. אז תוך כדי, אז אני צריך לעשות שאלות, יואו. בדיוק. איזה קשה. אני מתחיל אבל קל. אוקיי. תן לי 3 דברים שהיית לוקח איתך להיבודד. ג'וליה, טלפון, ואני יכול להגיד משפחה ככלל? כן. משפחה? אנחנו קובעים את החוקים של השאלה. כן, אנחנו קובעים את החוקים. מה הפחד הכי גדול שלך? לא לחלום יותר. מה השמועה הכי מטורפת שהייתה עליך? נראה לי שכשאני וג'וליה התחלנו לצאת, שאנחנו זוג, ובעצם זה היה ממש בהתחלה ולא באמת היינו עדיין. זה היה ממש משהו שנרקם, והחליטו בשבילנו שאנחנו זוג, ואני חושב שהיה נורא נורא לחץ, כי רגע שנייה, אנחנו בעצמנו לא יודעים מה יקרה, מה יהיה, אבל בסופו של דבר זה התברר כאהבה הכי גדולה בחיים שלי, אז כאילו זה... יש לי שאלה שבאמת מעניינת אותי עכשיו. כן. איך התחלת עם הטירוף הזה של נינג'ה? פשוט ישבתי וראיתי את כל הקופים האלה, שיט. את כל הקופים האלה עושים דברים מטורפים, ואמרתי, בוא נה, בא לי גם. כאילו, בא לי לנסות את זה. ואז הלכתי לקיר טיפוס פעם ראשונה, ואיכשהו הלכתי לאודישנים של הנינג'ה, ואמרתי, אוקיי, מגניב, ובעונה הראשונה שבכלל נפלתי, הרבה לא יודעים את זה. נפלתי למים ככה, בעונה השלישית של הנינג'ה. נפלתי למים במוקדמות הכי מביך בעולם, והחלטתי באותו יום, באותו שבוע, שזו הולכת להיות המטרה שלי. אני הולך להגשים את החלום הזה, לא משנה מה קורה, ואני הולך להגיע מקום ראשון, גם אם זה ייקח לי עשור קדימה, אני הולך להגיע מקום ראשון, לא משנה מה יקרה. תקשיב טוב, אחי, אתה צימרת אותי עכשיו, כי זה באמת, אתה כל כך בן אדם של החלטה. כן, כן, כן. אני רואה את זה, אתה מאוד מחובר לעצמך, ואתה מאוד יודע מה אתה רוצה, וזה מטורף ש... זה לא החלטה שכל אחד יכול להגשים. כן. אתה יכלת להחליט את זה ולא לזכות בזה בחיים. מטורף. יש לי עוד שאלה שנראה לי ש... שבטח שאלת את עצמך.
האם אי פעם אתה תחזור לעשות נינג'ה באופן תחרותי, והאם תשתתף עוד פעם בתוכנית? אני חושב שאם זה היה נכנס בתור ענף אולימפי, באמת כאילו, זה נכנס באולימפיאדה 2028, אבל בתור קרב רב של 5 ענפים, ירי בלייזר, שחייה נראה לי. אז אם זה היה נכנס כענף, אני לא צריך להפיל כלום. הפלת כבר אחד, שמעתי. הפלתי אחד? כן. יופי. אוקיי. אם זה היה נכנס כענף רשמי לבד, אז כן, הייתי כנראה חוזר. חד משמעית. תגיד, אתה וג'וליה התאהבתם במהלך עוקדים עם כוכבים. נכון. כמה הפריע לך כשהתחילה עונה חדשה, בן זוג חדש, חתיך, מוצלח. תותח. זה הפריע לך? זה הידיעה מראש שהיא הולכת לעשות את הפרויקט הזה עם מישהו אחר שהוא לא אני, הפריע לי. אבל כשהתחילה עונה, פתאום גיליתי שהשד לא כזה נורא, ואני סתם אוכל סרטים עם עצמי ומפחד וכזה, והכרתי גם את דור שהוא בן אדם מדהים, והבנתי שבתכלס הפחד הזה הוא רק אצלי במוח, כאילו זה לא רלוונטי, בסוף הדבר יש לנו אהבה. אבל אתם התאהבתם בתהליך הזה, אתה מבין מה אני אומר? זה מה שהפחיד אותי מראש, כי תחשוב, בגלל שהתאהבנו בתהליך הזה, אז אמרתי, רגע, מה, זה ככה וככה, אבל כשהבנתי גם שהמהות של האהבה שלנו לא קרתה בגלל החיבור הפיזי, אלא בגלל השיחות עומק והדברים שהגענו אליהם תוך כדי התוכנית, והמון דברים משותפים, אז הבנתי שזה לא באמת משנה אם זה יהיה ברוקדים כוכבים או ברחוב או בלא יודע מה. למה אני לא מצליח? מה הרגע הכי מאושר בחייך? הרגע הכי מאושר בחיי הוא... זה עוד יישבר השיא הזה, אני בטוח, אבל המידוריאמה. השחייה בעונה החמישית של הנינג'ה, זה היה אחד הרגעים שיחרטו לי לעד במוח. קבל את זה. איזה רגע יותר חרוט בזיכרונך? ההפסד לשמלה או הניצחון שלך כזוכה של נינג'ה ישראל? אני חושב, אם להיות כנה, זה לא ההפסד לשמלה כמו המקום השני. כאילו, אני לא יכול לקרוא לזה ככה, אתה מבין? בראש שלי. לא יכול. אבל כאילו, זה... אתה אומר שיותר כאב לך להפסיד מאשר לנצח מקום ראשון. לא, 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 זה לא הכאב. אז? דווקא הפוך, השמחה. כי זו הייתה הפעם הראשונה שהצלחתי לסיים משהו עד הסוף. גם אם לא סיימתי מקום ראשון. סיימתי משהו עד הסוף, והיה לי את כל הסיבות. באותו ערב, באותו גמר, שברתי את האצבע האמצעית, באמצע מסלול הייתי צריך ליפול באמצע המכשול, נתקעתי על הטבעת, כל כך הרבה דברים שקרו לי, ובכל פעם אחרת בחיים שלי שהיה לי איזשהו מכשול כזה, תמיד הייתי מוותר, הייתי כאילו נותן לתירוץ הזה לשחק לי במוח. בסוף זה נשמע לך כמו סיבה מדהימה, כאילו, אוקיי, מה אני עושה, שברתי את האצבע, אני לא יכול להמשיך, יש לי, נכון. יש לי את הסיבה הכי מדהימה בעולם, כאילו, למה לא להמשיך? גם ככה זה מפחיד ומלחיד, סוף סוף. צריך להמשיך לדבר. לגמרי. אוי, סליחה. אז אתה בעצם אומר שאתה... הסיומת של הדבר הזה, זה מה שניצח אצלך את הפצע הילדות הזה שהיית ילד וטרן. ממש. וזה המקום... מה שנחרט לך בזיכרון. לגמרי. המקום שני הזה שם, זה מקום שהרגשתי ששיניתי לעצמי את ה-DNA. ממש. ליטרלי שיניתי לעצמי את ה-DNA. אם הייתה לך מכונת זמן, לאן היית לוקח את עצמך? נראה לי לימי התנך, זה הכי מעניין. מה ההורים שלך לא יודעים עליך? מה ההורים שלי לא יודעים עליי? כן. למרות שעכשיו הם כבר יודעים את זה, באתי להגיד שהייתי יחסית ילד אלים בבית ספר. אבל... מה, הם לא יודעים מה, עליי? מה, אתה הולך הרבה מכות כאילו? בתור ילד, כן. הייתי מונע המון מאגו ומשחקי כוחות, כמו הרבה ילדים, אבל עשיתי זה היה עוד יותר משמעותי, כי גם הייתי ילד נמוך. אז הייתי צריך כל הזמן להוכיח שאני הכי חזק, אל תתעסקו איתי, וכל איזה פיפס קטן שמישהו זורק לי, הייתי מתהפך עליו, וכאילו הופך את זה לאירוע. בחיים לא הייתי מנחש שיוגב של גיל 25 היה דלים. אחי. אני כאילו מרגיש לידך הכי בטוח, מבחינה, כאילו פיזית אתה כל כך נעים. אתה מבין מה אני אומר? ממש. זה היה חוסר ביטחון מוחלט. ואתה יודע מה, אפילו מעבר לזה, אני הרבה פעמים, אתה יודע, כשאני בטלוויזיה, לא הייתי איזה בולי או משהו, כן? לא הייתי בריון. אבל היה לי המון מקרי אלימות שלא היו בצדק, בוא נגיד את זה ככה. והרבה פעמים, אתה יודע, שעכשיו אני על קדמת המסך, ואני מדבר על ערכים שאני באמת מאמין בהם, והם נורא נורא חשובים לי, אני פתאום חושב על ילדים שהיה לי איתם אולי איזה מקרה או שניים, שאני אומר, מה הם חושבים? מה הם חושבים עליי? מאמינים שזה באמת עברתי שינוי, שזה לא באמת... לא עברתי שינוי כמו שזה לא היה מי שאני אז. היום זה מי שאני. גם אז היה מי שאני. אבל מסכות ואגו, דברים כאלה, השתלטו עליי וגרמו לי להוציא בעצמי צדדים מגעילים. אז האם הם כאילו, מעניין מה הם חושבים? ואני מקווה שהם, בוא נגיד ככה, אפילו סולחים לי על דברים שקרו. איזו עצה היית נותן לעצמך בגיל 16? תהיה בטוח בעצמך. אל תיתן לאף אחד להגיד מה נכון, מה לא נכון, אין אמת אחת. צריך להבין שבסופו של דבר מה שאנחנו מרגישים בפנים זה מה שחשוב וזה מה שצריך להניע אותנו כל הזמן. מה יהיה כתוב על המצבה שלך? אני מקווה, יתרכז בדרך ולא בתוצאה.
אח שלי, שני כדורים אחרונים. בוא, בוא אליי לספירה, בוא. יש לנו אחד, שניים, שלושה קורנוסים. בוא נה, זה ממש גרוע. זה לא, אני אסביר לך משהו. אחר אבל אתה הטבע על המסך, ואתה ממש לא מדורג בפלייאוף תחתון, את הפלייאוף עליון. אה, באמת? זה לא כזה פשוט להפיל. אתה רוצה שניגש למתח? אוקיי, חברים, קיבלנו תפנית לפרק. יוגב הפיל שלושה קורנוסים. אני צריך להפיל בסוף התחרות. פי, לא, שנייה. פי כמה שאתה תהיה ממני במתח. זאת אומרת שאם אני עשיתי 10 מתח ואתה 40, אני צריך פי 4. אני עייף מעכשיו, אחי. מעכשיו אני עייף. אני ראשון. אתה ראשון, כן. עלי. יאללה, זה כאילו הכי הרבה שלי, נכון? יש לך, כן. עלי. אחד. יש לך, יש לך, יש לך עוד 3 לביר, בכיף. 22. יאללה, יאללה, בן עלי. שלוש! 23. שמע, אתה חיה. לס גו. וואי, ממש, בחיים לא ראיתי בן אדם עושה יותר מ-30-40 מתחבים. אחד, שניים. 9, 60, ואחת. עוד 9, אחד. אתה בסוף של המדור ימה, יפה. 61. אני אומר לך בסיכנות, ניסיתי את האתגר הזה, לא הצלחתי להפיל אותו משישה כמוסך. באמת? כן, זה יהיה מאוד צמוד. יאללה, חוזרים למגרש. לפי הסטטיסטיקה, אני צריך להפיל פי 2.5, שזה... 7 קורנוסים. 7, 8. 8 כדי לנצח בטוח. 8 כדי לנצח. 7 זה טקו. אמת. יאללה. מוכן? רוץ. משהו? הופה. ג'יזוס קרייסט. יאללה, יאללה. סטרייק. איזה שליטה. שמע, זה קשה. קשה, כן, קשה, זה דיוק. חייבוש. תודה רבה שבאת אליי. תודה שהזמנת. יצא לי להכיר בן אדם, כאילו, אנשים לא מבינים לפעמים שאין סתם הצלחה. בסוף, אנשים מתמידים כדי להצליח. יש לקחת את ההחלטה ביום בריא אחד להיות אלוף ישראל בנינג'ה ועשית את זה. ואני מאחל לך רק בהצלחה בחיים, בהצלחה עם ג'וליה, בהצלחה, תקים משפחה בישראל. קצת את האהבה שלך, אחי. זה יותר מהכל. לגמרי, אחי. שמחתי. אוהב אותך, תודה. תודה לך. חברים, זה היה יוגב. מלכה, אם יש מישהו או מישהי שתרצו לראות כאן, תרשמו את השם שלהם בתגובות ואני אדאג להזמין אותם. אז תשכחו לעקוב אחרי העמוד הזה, לתת לייק לסתם ולהגיב לתגובות. אם אהבתם, אנחנו נתראה בפרק הבא, צ'או.